אלה חייליך ישראל, מגבול צפון, פסגתו המושלגת של החרמון. ועד לקצה הדרום, מימיה של תעלת סואץ. שתי גדות לתעלה, זו שלנו, ומשם מן העבר השני, תקריות הן עניין שבשגרה, תקריות, הפגזות ותגובות. אלה גיבוריך ישראל בבקעת הירדן. בסיירת, כדי להגן על הגבול שקרב לכאן מאז מלחמת ששת הימים. במרדפים יומיומיים אחרי חבלני אל-פתח, בעקבות המפקד הקורא אחריי. חוליית החבלנים מתגלה במערה או בנקיקו של סלע, ואז ניתכת האש. כמה מטובי לוחמינו נפגעו במרדפים כאלה, גם כאשר נלכדים חבלנים ומובאים למשפט צבאי. אלה מתנדבך ישראל, בחיל אליו שואפים כולם. לצנוח, לצנוח, לצבור שעות רבות ככל האפשר. להעלות את הרמה, לשפר את הכושר, ללמוד, להגיע לקצונה, ואם אפשר, בהצטיינות. אם מגלה הרמטכ"ל את סימני הדרגה מעל כתפיך, סימן שהצלחת באמת. אלה שריונאיך ישראל, חשופים והולמים באויב כל אימת שהוא מתגרה בנו. זוהי המלחמה המתמדת למען השלום. והטובים לטייס, זאת לא רק סיסמה, זאת עובדה. חיל הים שהתאושש מן המכות אשר ניחתו עליו, והוא נכון תמיד להגנת הגבול הימי. זהו צהל ביום העצמאות ה-21. הפתוס... אמבט קצף בת אורן עם תרכיב אורנים טהור מרענן ומוסיף חן. בועות ריחניות מכסות אותך מכף רגל ועד ראש. בת אורן מנקה, בת אורן מענג, בת אורן מרגיע. אמבט קצף בת אורן מוסיף יופי ונעורים. הבוס מבקש מספר טלפון. רק רגע בבקשה. ברשימה זו המספר לא נמצא. הבוס מתעצבן, הוא צריך את השיחה מיד. אך גם בספר טלפונים לא תמיד תמצא מבוקשך. למה כל העצבנות הזאת? למה הפסד הזמן היקר? טלקס מכשיר פשוט, נוח, נקי ואלגנטי, ישרת אותך ביעילות ובמהירות. רק לחץ והמספר צץ. מתח רב אשר לא ידענו כמותו מזה שנים רבות, שרר בכל רחבי הארץ, משנודע דבר טיסתו של אייבי נתן בשליחות השלום הפרטית שלו לעבר מצרים. המונים צרו על מסעדתו בתל אביב, תוך ויכוחים קולניים על משמעות מבצעו של אייבי נתן וערכו. בתוך המסעדה פנימה, בצד מכתבי תמיכה במבצע השלום, היה תלוי ארסל ובו חתימות התמיכה שעודדוהו למבצעו. בשעות הצהריים, ביום בו אמרי, משנתקבלה ידיעת סוכנות אסושייטד פרס על התרסקות מטוסו של אייבי ליד פורט סעיד, אחז אבל כבד את הקהל הרב. שעתיים לאחר מכן, נתקבלה ידיעת סוכנות רויטרס, שהזימה את הידיעה הקודמת, וקבעה כי אייבי נחת בשלום בשדה התעופה של פורט סעיד.
בו ביום נודע כי השלטונות במצרים סרבו להפגישו עם הנשיא אבדול נאסר והורו לו לעזוב את מצרים כלעומת שבא. כדי להוציא ספק מלב הקהל שהתגודד סביב המצעדה, הוציאו ידידיו לוח שעליו הבשורה, אייבי חי. למחרת יום הטיסה ציפו עשרות אזרחים, עיתונאים וצלמים בשדות התעופה בארץ לשובו של מטוס הספירמן הלבן שלום אחד. 33 שעות ו-8 דקות לאחר שיצא לשליחותו חזר אייבי נתן לשדה התעופה בהרצליה ממנו המריא יום קודם לכן. כאן ציפו לו מעריציו ושוטרים שהאשימו ביציאה אל ארץ אויב ושחררו מיד בערבות עצמית של 100 לירות. מכאן עשה אייבי נתן את דרכו למלון הילטון שהוא מוקף מאות איש שחסמו את הדרך בעד מכוניתו ועשו אותה לבלתי אפשרית כמעט. עם הגיעו למלון ניסה אייבי נתן על כתפיים אל עבר דירת השרד שהועמדה לרשותו. כאן נערכה מסיבת עיתונאים מאולתרת בה סיפר את הקורות אותו על אדמת מצרים. הוא סיפר ששלטונות פורט סעיד התייחסו אליו בצורה הוגנת, דאגו לכל מחסורו ואף הוציאוהו לסיור לילי בעיר. יציאתו את מצרים נתעכבה בשל קלקול במטוס אשר תוקן תוך שעות אחדות והותקן לשיבה ארצה. לדברי אייבי נתן, אם כי לא הצליח להיפגש עם נשיא מצרים, הרי שליחותו לא הייתה לשווא, והוא משוכנע כי ללא ספק עוד תיתן אותותיה. אופנות הטרפז והסק פרחו להן לכל רוח, ואילו המיני שריר וקיים. על המקסי רק מדברים, אבל עם המיני הולכים. תחילה התביישו קצת, לא נעים להיות חלוצה, בשטח זה לפחות, ולכן נהגו ראשונות המיני לצעוד בחברותה 2-2 ברחוב. בינתיים התרגלנו אנחנו עליהן, והן התרגלו אלינו, ומה שלא תאמרו, אופנה זו של מגלות טפחיים היא די יפה. לא? לא?